איך אנחנו אוהבים נוסחאות כפל מקוצר, אה? אז זהו שלא, זה המקור לכל הטעויות שלכם. למה לפעמים אנחנו נופלים בטעויות אלגבריות? כי אנחנו משתמשים בנוסחאות כפל מקוצר. בואו נניח שאני צריך לפשט את הביטוי 4x ועוד 3 בריבוע. חושבים דרך אגב שנוסחאות כפל מקוצר לא יפילו אתכם? עצרו רגע את הסרטון, תפתרו בעצמכם. חזרתם? יופי, תישארו איתי עד סוף הסרטון ונראה אם צדקתם. אז בכיתה ט' לימדו אותנו לפשט את הסוגריים באמצעות נוסחאות כפל מקוצר, משהו שאמור להיות מאוד יעיל וכביכול לחסוך זמן. בפועל היינו צריכים להשאיר את הנוסחאות האלה בכיתה ט'. למה? כי הרבה מאוד פעמים כאשר אנחנו משתמשים בנוסחאות האלה, אנחנו מבצעים טעויות אלגבריות, וגם תלמידים שמקבלים 100 בבגרות ברמה של 3 ו-4 יחידות, לפעמים טועים כשהם משתמשים בנוסחאות כפל מקוצר. אז מה לעשות? בואו תראו. ביטוי ריבועי זה בעצם ביטוי כפול עצמו. אז אם יש לי 4x ועוד 3 בריבוע, אני יכול לרשום אותו בתור 4x ועוד 3 כפול 4x ועוד 3. זאת אומרת שאני מחליף את הסוגריים בריבוע במכפלת סוגריים. עכשיו בואו נפתוח סוגריים. 4x כפול 4x זה 16x בריבוע, 4x כפול 3 זה פלוס 12x, 3 כפול 4x זה פלוס 12x, 3 כפול 3 זה 9, ואם נכנס איברים דומים נקבל 16x בריבוע ועוד 24x ועוד 9. נו, אז הגעתם לפתרון הנכון? אם כן, אתם יכולים להמשיך לעבוד עם כפל מקוצר בסבבה שלכם. ואם לא, באמא שלכם, עזבו נוסחאות כפל מקוצר ומעכשיו תעבדו רק ככה. ממש מעניין אותי לדעת אם הטיפ הזה עזר לכם. תרשמו לי בתגובות.